רק אנשי ארץ ישראל יכולים לקרוא למכל המים בשירותים ניאגרה. נכון? אבל בזה זה לא מסתיים, חברים. חשבתי שזה רק ניאגרה עד שראיתי את זה, חברים. והייתה לי תחושה כזאת שם בחנות, שיקרו לי כל החיים. חשבתי שצ'קלקה זה צ'קלקה על האוטו של משטרה. מסתבר, ראיתי את תערובת הווייג' כזה, תערובת תבלינים לצ'קלקה, והלכתי לאינטרנט והסתבר שזה מאכל בסגנון של מה שנקרא קוצ'ינה פוברה, אבל לא מאיטליה, מדרום אפריקה. והיום אנחנו נכין את זה בעזרת השם. עכשיו, מה זה צ'קלקה? זה מה שיש לכם בבית, שמים על מחבת ומבשלים. ירקות, קצת שועית, דברים כאלה. עכשיו, אבל עיקר הרעיון של צ'קלקה זה הספייסס, זה התבלינים, ומה שיש פה, רשמתי לכם כאן. תעשו לכם סקרין שוט. ויהיה לכם. אבל העניין הוא לא חייב לעשות בדיוק כמו פה, אפשר לשים למשל קארי, פשוט כזה מהחנות, או אפשר לשים כל תבלין אשר אתם אוהבים שיהיה לכם טעים. יאללה, בואו נתחיל. עכשיו, אני היום הולך להשתמש, זאת לא חובה, מה שיש לי בבית, קצת בשל, ג'ינג'ר טרי, חריף, שום, כרוב, גמבות, כמו כן, עגבניה מרוסקת, יש לי עגבניה מרוסקת מקופסה, אפשר טרי, אפשר מה שאתם אוהבים, וקצת שועית. באורגינל בדרך כלל, בדרום אפריקה משתמשים בבייקד בינס, שועית לבנה קטנה, מבושלת עם רוטב עגבניות, אבל כאן באשכנז לא מסעתי, אמרתי יאללה אני אזרום על שועית אדומה. עכשיו חברים, עוד רכיב שמומלץ להוסיף במאכל הזה הוא רוטב סויה, ואין לי היום רוטב סויה, ואני החלטתי לא לקנות, אני בדרך כלל לאחרונה לא משתמש ברוטב סויה, אז החלטתי לא לקנות בשביל רק מתכון אחד. אמרתי אבל אני אספר לכם, מי שיש בידה רוטב סויה, שימו מעט, יהיה יותר טעים בהחלט. עכשיו מה עוד רציתי להגיד לכם, גם יופי שהדבר הזה, הצ'קלקה, זה מתכון טבעוני, זה דבר ראשון. דבר מה מעלותיו, עכשיו נדבר על מעלותיו של המאכל. דבר שני, למחרת הוא נהיה יותר טעים, זה כמו בורש. עומד במקרר, הוא טעים גם חם וגם קר. וגם אפשר להגיש אותו, עוד מעלה חשובה, אפשר להגיש את המאכל הזה עם כל מיני דברים, עם בשר, עם עוף, עם האורז, עם תפוחי אדמה, עם פולנטה, למשל, וממליגה, תלוי מאיפה אתם באים, תבין? והוא בהחלט רב פונקציונלי. ואפשר גם חשבתי, כי אנחנו ישראלים, אנשי מזרח תיכון, תמיד אפשר, נגיד, יש לכם בקרר קצת צ'קלקה, להוציא, לחמם על מחבת, ולהוסיף כמה ביצים, ויהיה לכם שקשוקה נהדרת. מחבת חמה, שמן, זית, חריף ושום, ג'ינג'ר ושום, קצת כדי שהשום לא יתפרק, איזה ריח משגע. ואז אני פשוט מוסיף את כל השאר. כל שאר הירקות. אני הולך להוסיף את התבלין. ננסה אותו, תבלין הצ'קלקה, ואתם תוסיפו תבלין לבחירתכם, ומלח כמובן. שועית אדומה, קניתי כבר מוכן. מבושל בקופסה. עגבנייה מרוסקת. אש קטנה, חסים 20 דקות. כעבור 20 דקות חברים, אני בישלתי קצת אורז, סתם דוגמה, אפשר להגיש עם מה שרוצים.
Abbisso la cusbara. Bonit, eh? Chef d'œuvre, Javerine. Zot chakalaka. Sababa. And it's vegan. زي ما شرطي نسبر لكم اليوم تضرب شيتين عمانو تضرب شفتين بسرطون ونتراي بسيرت هبا يلا شلو